למשפחת ההורים החמה שלי שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול דיברנו על עקרון התקיפות. היום נדבר על עקרון הנפרדות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשו אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על אלון, שבארוחת ערב סיפר להורים שלו שהמחנך שונא אותו. כשהוא מצביע בכיתה, המחנך לא פונה אליו. כשאלון רב עם ילד אחר, המחנך תמיד נגדו. תורן הכיתה הוא אף פעם לא מינה אותו, והוא אף פעם גם לא מחייך אליו. המחנך הזה שונא אותי, אני בטוח. וההורים של אלון מביטים על אלון, ולא כל כך יודעים מה להגיד לו. תשקיע בלימודים ותשכח מהשטויות, הם אומרים לו. מה דעתכם, הורים יקרים? מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם אומרים לאלון, לא הייתם בהורים שלו, מה דעתכם? אני מביט אליכם ונדמה לי שיש המכה בהורים שכבר רוצים לרוץ למדל ולהתלונן. אחרים אומרים שאם אלון יהיה תלמיד טוב וישקיע בלימודים, המחנך יאהב אותו. אולי. תראו, הורים יקרים, מה אלון אומר? המחנך שונא אותי. אנחנו בטוחים שהמחנך שונא את אלון? אנחנו לא יודעים מה המחנך באמת מרגיש לאלון, נכון? אבל בדבר אחד אנחנו בטוחים. במה אנחנו בטוחים, הורים יקרים? שאלון לא מת על המחנך. בזה אנחנו בטוחים. אבל זה טוב שאנחנו בטוחים בזה, כי עם זה אפשר לעבוד. עם מה שאלון מרגיש אפשר לעבוד. עם מה שהמורה מרגיש, אין לנו שליטה על זה, נכון? אלון יקר שלי, אתה שומע? הכל מתחיל בבית, אצלך. אתה יכול לעצב את הקשר עם המורה. אם אתה תעבוד על מה שאתה מרגיש, על איך שאתה פונה למורה, ודאי בהמשך הפנייה של המורה אליך תהיה שונה. הכל מתחיל בבית, אלון יקר. על עצמך יש לך שליטה, ועם עבודה אתה תוכל במידה מסוימת לשנות את הדברים האלה. את המורה תוכל לשנות, אלון? לכן יש פה פתח של תקווה. אם אלון באמת ייקח אחריות, יש פה פתח של תקווה. אוקיי? ואני רוצה להדגים לכם את עיקרון הנפרדות באמצעות הקשר שלנו, הורים יקרים. איך אני פונה אליכם, שאני פותח כל שיחה? למשפחת ההורים החמה שלי, שלום. למה אני פונה ככה? כי אני אוהב אתכם, ואתם חשובים לי, ואתם יקרים לי, ואני לוקח אחריות על הקשר, ואני מרגיש שיש לי יכולת לעצב אותו, ואני רוצה שיהיה קשר חב וטוב. אתה שומע אותי, אלון? אותו דבר אתה יכול לעשות עם המחנך שלך. לך יש שליטה ואחריות. עד כאן, הורים יקרים, על עקרון הנפרדות. אוקיי? והכל מתחיל, נכון, בבית. ומה הטיפ היומי? הורים יקרים, אם אמרנו שהכל מתחיל בבית, כשאתם כועסים על הילדים שלכם, שהם לא מכינים שיעורים, שהם מתחצפים, שהם רבים עם האחים שלהם, האם עצרתם לרגע ושאלתם איפה החלק שלכם בעניין, בתור הורים? רק לשנייה. אתם יודעים, להאשים את הילדים שלנו יהיה לנו מספיק זמן. ואם אתם תעשו את זה לשנייה, תיקחו אחריות ותשאלו איפה החלק שלי, אתם תראו שאחריות זה מדבק. מחר פתאום הילדים שלכם יעשו אותו דבר ויקחו אחריות. ובכלל יש כלל גדול, הורים יקרים. ילד חייב קודם לקבל, אחר כך הוא יכול לתת. ובכלל, מי היה ראשון, כמו שהילדים אומרים? אנחנו הורים היינו ראשונים, אנחנו הגדולים. בגלל כל הדברים הטובים האלה, הורים יקרים, תמיד תעצרו לרגע שיש בעיה ותזכרו, הכל מתחיל בבית, אצלנו בבית. את הבית שלנו אפשר לשנות, של אחרים קצת קשה. ולמה אני קורא לכל זה עקרון הנפרדות? אלון אמר שהמורה שונא אותו, נכון? ואנחנו בעצם החזרנו את הרגשות שאלון השליך על המורה אליו הביתה. אלון לא מת על המורה, והוא השליך כנראה את הרגשות האלה למורה. החזרנו אותם הביתה, לכן זה עקרון הנפרדות, שלי, שלי, שלך, שלך. אוקיי? עשינו סדר ברגשות. לכן זה עקרון הנפרדות. עד כאן, הורים יקרים, הטיפ היומי, והכל מתחיל אצלכם בבית. היום דיברנו על עקרון הנפרדות. מחר נדבר על עקרון ההתפעלות. מחכה לכם להתראות.